אמא, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, כאן עם החבר'ה. תודה רבה על האינג'רו, אוהבים אותך. מיס אטלוש. מי ייתן שבת שלום. ושתבורכי, אמן, תהי בריאה, ושאנחנו נהיה בריאים, ושנחזור בשלום, ושנהיה חזקים, ושהאינג'רה עוד יתחזק לנו את הבטן ואת המיינד, ויאללה, שיהיה לנו בהצלחה חברים יקרים. לצאת בתודה ענקית לקהילה של מבקשי המקלט שנמצאים פה בכל יום, שולחים באזור ה-200 איש, וזה ילך ויגדל, הם שולחים... למי שלא מבין, אנשים מאריתריאה מבקשי מקלט, בערך 300 איש מגיעים לכאן כל יום, משתתפים, תורמים, מתנדבים, לא מובן מאליו. לא מובן מאליו בכלל. מעבר לזה, אני חייבת להגיד ככה, האנשים שלהם מגיעות לכאן עם אוכל לארוחת צהריים ופשוט עושים עבודת קודש, אין מה לדבר. מעבר לזה עומדים בכל יום דקת דומייה לזכר כל הנרצחים וההרוגים שלנו. חברים, זה באמת מחמם את הלב בימים כל כך קשים. אנחנו כולנו פה ימנים, שמאלנים, זה לא מעניין, זה לא רלוונטי. אנחנו אזרחי מדינת ישראל, ואנחנו פשוט עושים הכל להגיע לכולם. עושים הכל. כן, אז אתם שומעים? למשפחה מדהימה, כל החולצות הכחולות שאתם מגיעים לפה, כולנו מאושרים. ברגע שרואים אתכם, יודעים שלא נהיה רעבים, שנחייך. תודה על כל ההתנדבות. אתה בראשם, עוזר בהכל. תודה מכולנו. סלام.